קשר של אהבה בין שני דברים בעולם, יש בו סוג של קשר זוגי. בעיקרון, כל מערכת יחסים בין כל שני כוחות בעולם היא סוג של קשר זוגי. מה שבעצם פה חידדתי והוספתי, כפי שאמרנו קודם, זוגיות אמיתית, זוגיות טובה היא לאו דווקא זוגיות בין שני בני אדם. זוגיות טובה זה גם יכול להיות זוגיות בין בן אדם לבין משהו אחר. כל ישות, כל דבר שאתה אוהב אותו, בן אדם גם יכול לאהוב את עצמו ולנהל קשר זוגי עם עצמו. וזה נקרא לצורך העניין אהבה וזוגיות. הרעיון הוא שאת אותו דבר אתה אמור עכשיו לחוות כלפי כל דבר בעולם. מציע האהבה שלך, הזוגית, עכשיו תחווה אותה כלפי כל דבר בעולם. שתהיה בקשר זוגי אמיתי וטוב עם כל דבר שקיים בעולם. האהבה הזוגית היא זו שמגלה ומלמדת את האדם על רגש האהבה שיש בתוכו ועל המתיקות של רגש האהבה הזה. אך התכלית הסופית היא שאדם ישיג ויגיע לתחושת האהבה הזאת באופן כללי בחייו ולאו דווקא בתוך קשר זוגי. מה שקורה זה שברגע שבן אדם יואש מהחיים, הוא רע לו, קשה לו, הוא בעצם מחפש זוגיות. הוא בעצם מחפש זוגיות. למה הוא מחפש זוגיות? כי הזוגיות גורמת לו להרגיש טוב. כדי שלא יתייאש מהחיים, נותנים לו זוגיות. בוא תבין שזוגיות היא טובה. והמטרה זה שהאדם יחפש להרגיש את אותו תחושה עוצמתית של הזוגיות גם בלי הזוגיות. ברמה הפרקטית, באפשרותו של האדם לצייר אל מול עיניו קשר אהבה אידיאלי כלשהו, ולנסות להשאיר ממנו על המציאות. אם האדם רוצה להרגיש טוב יותר, עליו לנסות לנתח עם עצמו ולנסות להבין מה בעצם גורם לו להרגיש טוב יותר בקשר הזוגי, ואז לנסות להגיע לאותה רמת אהבה גם מחוץ לקשר הזוגי. מה זאת אומרת? בן אדם צריך לדמיין, ועוד פעם, אתה גם לא חייב בכלל להיות בקשר זוגי, אתה יכול לדמיין קשר זוגי, בן אדם יכול לדמיין או להיזכר בקשר זוגי טוב שהיה לו, לדמיין רגע אחד, את הרגע הטוב ביותר שהוא חווה אי פעם בזוגיות, את שיא האהבה שהוא חווה אי פעם, ועכשיו את זה תנסה לחוות כלפי כל דבר. ואיך תגיע לזה? על ידי שתנסה לגלות מה גרם לך בעצם באותו רגע לחוות אהבה כל כך גדולה. ולא הבן אדם שמולך גרם לך לחוות את אותו אהבה גדולה. מה זאת אומרת? בן אדם מה אמר? מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לנסות להיזכר ברגע מאוד טוב שהיה לו, הכי טוב שהיה לו, ברגע הזוגי הכי טוב שהיה לו, שידמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, שידמיין את שיא האהבה בעולם, את האהבה עד כלות הנשמה, עד כלות הנשימה, אהבה מוחלטת, אהבה אינסופית, אהבה במסירות נפש, אהבה טוטלית, אהבה מוחלטת, שהאדם לא אוהב את השני הכי הרבה, אלא אוהב רק את השני, אוהב את השני עד שהוא לא אוהב את עצמו בכלל, עד שהוא נעלם לגמרי, אהבה מוחלטת, אהבה אובססיבית, אהבה חולנית, שמנם ידמיין כזה דבר, ועכשיו שינסה ככה לאהוב את המציאות. ואיך? איך יגיע לזה? על ידי שישאל את עצמו, מה בעצם יוצר את האהבה הרגשית שיש בין בני אדם ובין זוגיות רגילה? ואם תגלה מה יוצר אהבה בין את האהבה הפשוטה, אז על ידי זה תבין את השכל של המנגנון של האהבה, ואז תוכל לאהוב את כל המציאות בשלמות. לדוגמה, חלק מתחושת הטוב שיש לאדם בתוך קשר זוגי, נובעת מכך שבקשר זוגי טוב, האדם מקבל את עצמו ואוהב את עצמו טוב יותר מאשר בלי הקשר הזוגי. זה לדוגמה אחד הדברים שגורמים לאדם להרגיש טוב יותר בקשר זוגי, וכתוצאה מכך לרצות להיות בקשר זוגי ולשמור על קשר זוגי קיים. מה זאת אומרת? כשבן אדם נמצא בקשר זוגי, לדוגמה, ברמה החברתית, הוא נתפס כבן אדם מצליח לצורך העניין. לדוגמה, סתם דוגמה. ולכן כשבן אדם נמצא בקשר זוגי, בפרט אם הוא נמצא בקשר זוגי עם איזה מישהי יפה, או נגיד גבר, או נגיד אישה נמצאת עם מישהו מצליח, או לא דווקא, אבל הוא כשבן אדם בעצם נמצא בקשר זוגי שנתפס מבחינה חברתית כקשר זוגי טוב, בעצם האדם אוהב את עצמו יותר. וזה בעצם אומר, ולכן האדם מרגיש אהבה כל כך גדולה בתוך הקשר הזוגי. למה האדם כל כך אוהב את הקשר הזוגי? כי בתוך הקשר הזוגי הוא חווה אהבה עצמית מאוד גדולה. וזה בעצם אומר שהאדם כל כך כיף לו בקשר זוגי, לדוגמה, בגלל שהוא אוהב את עצמו מאוד בקשר זוגי. זאת אומרת, הקשר הזוגי גורם לך לאהוב את עצמך. ולכן אתה אוהב את הקשר הזוגי. הקשר הזוגי גורם לך לשמחת חיים. ולכן אתה כל כך אוהב את הקשר הזוגי. אז תנסה להשיג שמחת חיים גם בלי קשר זוגי. את אותו שמחת חיים גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי מחזק לך את האגו. יפה, אז תנסה לחזק את האגו גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי מחזק לך את הביטחון העצמי, אז תנסה לחזק את הביטחון העצמי גם בלי קשר זוגי. כל הקשר הזוגי לדוגמה נותן לך את האפשרות להתבטא. לדוגמה, נגיד, מה זוגיות נותנת לך את האפשרות להתבטא? יפה. תנסה עכשיו להשיג את אותו דבר גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי לדוגמה נותן לך את האפשרות להעניק.
את האפשרות לאהוב בלי גבולות. תנסה להשיג את אותו דבר, גם בלי קשר זוגי. זה הרעיון. תנסה להבין מה יוצר אהבה בקשר הזוגי, ואז תנסה להשיג את זה גם בלי הקשר הזוגי. על האדם לנסות להבין את הסיבות שבגללן הוא מרגיש טוב יותר עם עצמו בתוך הקשר הזוגי, כגון עניין הנ"ל שאומר שהאדם מרגיש טוב יותר בקשר הזוגי, גם בגלל הקבלה העצמית שלו שהוא מרגיש כלפי עצמו בתוך הקשר הזוגי. ועל האדם לנסות לקבל ולאהוב את עצמו טוב יותר באופן כללי, כך שהוא יוכל להגיע לאותה תחושת אהבה גם מחוץ לקשר הזוגי. כפי שאמרנו, בן אדם צריך לנסות להבין למה הוא כל כך אוהב את הזוגיות, ועכשיו לנסות להשיג את אותם דברים שזוגיות נותנת לו גם בלי קשר לזוגיות. אם נתבונן עוד בעניין נראה כי האהבה האמיתית של האדם לזולתו גורמת לו לראות רק את הטוב שיש בזולתו עד כדי עיוורון ממש. כאשר יש אהבה אמיתית וכאשר האדם אוהב את זולתו ללא תנאי, במקרה כזה לא משנה מה יקרה, הוא ימשיך להרגיש כלפיו אהבה. זו לדוגמה אחת מהסיבות שבגללן האדם חפץ באהבה זוגית, משום שתת המודע של האדם רוצה להגיע לרמת אהבה כלפי המציאות בעוצמה כזאת שבה הוא תמיד ירגיש טוב ללא תנאי כלשהו. וכאשר יש לאדם קשר זוגי טוב שבו עוצמת אהבה גדולה, על ידי זה הוא תואם את טעם האהבה האפשרי שלו ביחס למציאות. מה זאת אומרת? אחד הדברים היפים שיש באהבה ובזוגיות, שבעצם הזוגיות מאפשרת לאדם להפוך את הרע לטוב. מה זאת אומרת להפוך את הרע לטוב? על כל פשעים תכסה אהבה. בן אדם מרוב אהבה יכול לאהוב את הדבר. אם הוא באמת אוהב את השני, אז הוא יאהב גם את החסרונות שבשני. זה נקרא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית פירושו שאתה כל כך אוהב את האדם השני, שהחסרונות שלו בכלל נראים לך כיתרונות. זה נקרא אהבה אמיתית. שהרע שבו הופך להיות טוב בעיניך בגלל האהבה. האהבה שלך אליו כל כך חזקה, עד כדי כך שהדבר הכי רע שיש בו נראה לך בכלל שהוא דבר טוב. וזאת הסיבה שאנשים רוצים אהבה, כי הם רוצים לחוות את המקום שבו הרע הופך לטוב. זה הרעיון של האהבה. אחד הרעיונות הכי חזקים באהבה. ולכן בן אדם צריך לנסות להביא את עצמו למצב שבו הדבר הרע ביותר בעולם הוא כל כך יאהב את המציאות, עד כדי כך שהדבר הרע ביותר בעולם ייראה עבורו בכלל כטוב. ואז הוא חווה צי האהבה האפשרית גם בלי קשר לזוגיות. כיוצא בזה, ניתן לקחת כל פרט ופרט מכל תהליך ותהליך שיש בהקשר של אהבה וזוגיות, ולראות שהוא רלוונטי גם לקשר הזוגי שהאדם מנהל עם המציאות כולה. ובאמצעות הקשר הזוגי האנושי שיש לאדם, אפשרותו של האדם ללמוד על הקשר הזוגי שיש בינו לבין המציאות. בן אדם שרוצה לדעת האם הוא אוהב את המציאות, הוא צריך לשאול את עצמו, האם אני מתייחס לכל דבר ודבר במציאות, כולל כל דבר ודבר במציאות, כפי שהייתי מתייחס לאדם שאותו אני הכי אוהב בעולם. קח את הילדים שלך, קח את עצמך, קח את אשתך ביום החתונה שלכם, קח את אשתך ביום שהכרת אותה, לא משנה. קחי את בעלך ביום שהוא הציע לך נישואים, שאהבת אותו. עכשיו תשאלי את עצמך, האם אני חווה את אותה אהבה כלפי כל דבר שקיים במציאות? האם מישהו שמציק לי, האם מישהו שפוגע בי, האם אני אוהבת אותו בדיוק כפי שאהבתי את בעלי ביום שהוא הציע לנישואים? כי אם לא, אז את מסכנה, ויש לך למה לשאוף, ואם תשאפי, תגיעי למצב שבו באמת אוהבי את כל המציאות ללא שום הגבלה וללא שום תנאי. הרעיון הוא שבן אדם צריך לעשות השוואה בין זוגיות אנושית טובה, מושלמת, יפהפייה מהאגדות, לבין האהבה שלו למציאות. הבן אדם צריך לאהוב כל פרט ופרט במציאות, כפי שהוא אוהב את הדבר הטוב ביותר שקם על האדמות. לסיכום, האדם משתוקק לזוגיות בגלל שבתוך זוגיות טובה האדם מגיע לעצמות רגשיות של אהבה, ביטחון עצמי, קבלה עצמית, סיפוק, הנאה, עושר, שמחה וכיוצא בזה. על האדם לנסות להבין כיצד התחושות האלו נוצרות בתוכו כאשר בתוך קשר זוגי, ולנסות להשתדל להשיג את אותן התחושות האלו גם בלי קשר למערכת הזוגית. זאת אומרת, האדם צריך לנסות להבין למה, דוגמה, בוא ניקח דוגמה קטנה, למה בן אדם אוהב זוגיות? כי נגיד זוגיות מחזקת לו את האהבה העצמית של עצמו, לעצמו. למה? כי נגיד שבת הזוג שלך, או בת הזוג, או בן הזוג שלך, נגיד, מפרגן לך, אז בעצם זה גורם לך לאהוב את עצמך יותר. עכשיו את צריכה, ולכן את כל כך אוהבת את הזוגיות, כי בעצם את מרגישה שאוהבים אותך שם, ואת אוהבת את עצמך. ועכשיו את צריכה לשאול את עצמך, למה כשהוא פרגן לי, בעצם זה גרם לי להרגיש טוב יותר? למה? זה גרם לי להרגיש טוב יותר, כי זה חיזק אצלי את המחשבה שאני טובה יותר. ולכן, מה שאני צריכה לעשות זה לחזק אצל עצמי את התחושה שאני טובה יותר, ואז במילה אני אצליח להשיג את אותה תחושת אהבה
שקיבלתי כאשר פרגנו לי, גם בלי שהבן אדם שמולי יפרגן לי. זאת אומרת, וכנה לגבי כל שאר הדברים. בן אדם צריך לנסות להבין, למה כל כך טוב לי בזוגיות הזאת? כי בזוגיות הזאת אני חווה את התחושה הזאת והזאת. אוקיי, למה אני חווה את התחושה הזאת והזאת? כי ככה וככה יפה. עכשיו, בן אדם צריך לשאול, איך אני משיג את אותו תחושה, גם בלי להיות תלוי בקשר הזוגי הזה? ואיך יכול האדם להגדיל את האהבה שלו למציאות? על כך נשיב בקצרה, כי ככל שאדם מבין טוב יותר את המציאות, כך הוא מקבל אותה יותר, נהנה ממנה יותר ואוהב אותה יותר, ועל ידי זה יכול האדם לחוות את כל תחושות האהבה שיש בתוך הזוגיות, גם מחוץ הזוגיות, בכל שאר החיים. עכשיו השאלה הנשאלת זה בעצם, איך אדם יכול לאהוב את המציאות יותר? אוקיי, נגיד שבן אדם אומר, אין בעיה, אני רוצה באמת לאהוב את המציאות באהבה אינסופית ומוחלטת, והשאלה היא זה בעצם איך? והתשובה היא שככל שהאדם מבין טוב יותר את המציאות, ככה הוא אוהב את המציאות יותר. בבטמן, בשורה התחתונה, אם האדם היה מבין את המציאות, הוא היה נהנה מכל מה שיש במציאות, כמו שנהנים במשחק היפה ביותר בעולם. החוויה היפה ביותר בעולם. פארק השעשועים היפה ביותר בעולם. הלונה פארק היפה ביותר בעולם. ההפתעה הכי יפה ביותר בעולם. הדבר הכי יפה בעולם, אם בן אדם היה מבין את המציאות, הוא תמיד היה נהנה במציאות. תמיד באופן מוחלט. זאת אומרת, בן אדם שרוצה לאהוב את המציאות באמת, צריך לנסות להבין את המציאות. אם תבין את המציאות, תבין למה החיים הם ככה. מי החליט שהמציאות תהיה ככה? למה היא ככה? מה הסיבה שהיא ככה? מה קרה כאן? מה קורה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אתה חושב את מה שאתה חושב? אם תבין את המציאות טוב יותר, אתה תהנה ממנה. אם תבין את חוקי המשחק, תהנה מהם. לא תבין אותם, תסבול. תבין את חוקי המשחק, תהנה מהם. תוספת. הבנו בעצם כי על האדם משתדל להבין מדוע הוא מרגיש טוב יותר בתוך קשר זוגי, ולנסות להגיע לתחושת הטוב הזו גם מחוץ לקשר הזוגי. ונוסיף כי צורת המחשבה הזאת נכונה גם לגבי כל דבר ודבר בחיים שיוצר אצל האדם תחושת טוב רע כלשהי. כאשר האדם מרגיש טוב או רע במצב כלשהו, עליו לנסות להבין את הסיבה הפנימית שבגללה הוא מרגיש טוב או רע. וככל שאדם מבין טוב יותר את הסיבה הפנימית שגורמת לו להרגיש טוב יותר או טוב פחות, על ידי זה הוא יכול לנסות להתמקד בסיבה הפנימית שיוצרת אצלו את תחושת הטוב והרע, ובסופו של דבר להרגיש טוב יותר. מה זאת אומרת? מה בעצם אמרנו? אמרנו שבזוגיות בן אדם צריך לנסות לגלות מה גורם לו להרגיש טוב בזוגיות, ועכשיו לנסות להשיג את זה גם בזוגיות. עכשיו, הדבר הזה נכון לגבי כל התחומים בחיים. בן אדם צריך לבדוק כל דבר ודבר בחיים שגורם לו להרגיש טוב, בן אדם צריך לנסות להשיג את אותו אהבה בלי אותו דבר. נגיד שמישהו משבח אותך וזה גורם לך להרגיש טוב, עכשיו תנסה להבין למה כשהוא משבח אותך זה גורם לך להרגיש טוב, ועכשיו תנסה להשיג בדיוק את אותה תחושת אהבה גם בלי שמשבחים אותך. וגם להפך, אם יש משהו שגורם לך להרגיש רע, תנסה להבין למה הדבר הזה גורם לי להרגיש רע, תנסה להבין את השכל של הדבר, ועכשיו תנסה להשיג את אותו תחושה טוב בעוד מקרים. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה זוגית אמיתית כלפי כל המציאות ללא שום תנאי. תודה.